זהו תום. תום מתכנן כרגע מתקן תעשייתי עבור חברת כימיקלים ידועה. הוא חייב למנוע את האפשרות שהכימיקלים במתקן ידלפו לסביבה או למי התהום במקרה של תאונה. לכן עליו לתכנן מעצרת בטון אטומה לנוזלים, בעלת עמידות לחומרים אגרסיביים ולחומרים מסוכנים. בגרמניה קיימים מספר חוקים ותקנות המתייחסים לנושא, ובכללם חוק משאבי המים הגרמני, פקודת מתקנים במפעלים, הנחיות להנדסת בטון ביחס לחומרים מסוכנים למים, תקנות ותקנים טכניים המפורסמים על ידי אגודת ניהול המים הגרמנית. כל אלה מציינים שיש למנוע מחומרים מסוכנים לחדור ולהגיע לעומק תשתיות מים באזורי סדיקה לפחות 144 שעות. מסיבה זו, התכנון כרוך פעמים רבות בהכפלת עובי אלמנט המבנה. במקרה של המעצרה של תום, משמעות הדבר שעובי הבטון יהיה 50 סנטימטרים במקום 25 סנטימטרים. זה יהיה בלתי יעיל ומאוד יקר. תום רוצה למנוע זאת. לכן הוא מתכנן את הפרויקט שלו עם מוסף הבטון מוילית LDM 6880. מוילית LDM 6880 הוא מוסף לבטון בעל אישור רשמי המגן על הבטון ומשפר את אורך חייו. המוצר משפר בצורה משמעותית את אטימות הבטון ואת העמידות שלו לחומצות, דלקים ושמנים, כימיקלים וחומרים אחרים המסוכנים למים. אטימות הבטון נבחנת על ידי קביעת עומק החדירות. האוניברסיטה הטכנית של דרמשטאט בדקה בצורה מקיפה את עומק החדירות של מספר רב של כימיקלים. מוילת הצליח לצמצם את עומק החדירות עד 64% בהשוואה לסוגים קונבנציונליים של בטון אטום לנוזלים. כך תום יכול לתכנן מבנה הרבה יותר יעיל ואף יותר עמיד. בתהליך הזה, תום חוסך הרבה מאוד בטון והרבה פלדת זיון. בנוסף, העמידות המשופרת יכולה לצמצם בצורה משמעותית את עלויות התחזוקה וההחלפה. זה כמובן משמח גם את תום וגם את הלקוח שלו. כאשר יתכנן את המערכת הבאה שלו לטיפול בחומרים מסוכנים למים, תום ישתמש שוב במוילית LDM 6880 על מנת להבטיח שהבטון יישאר בלתי חדיר. גלו את היתרונות של מוסף הבטון שלנו בעצמכם. עוצרו עמנו קשר. מוילית LDM 6880, המוסף שלך לבטון אטום לנוזלים.